שלום חברים, אני היום הולכת להכין קציצות שסתם היה לי בראש, קציצות ממולאות. הרתחתי, ככה עלה לי רעיון למלא אותם בירק, קציצה ממולאת בירק, וזו פעם ראשונה שאני מנסה, ויאללה בואו נתחיל. פה הרתחתי 6 תפוחי אדמה, ריסקתי את זה לפירה. טיגנתי 2 פצלים והכנסתי בפנים עם ביצה אחת ו2 כפות פירורי לחם. את כל זה עשיתי לעיסה. הכנתי פה פירורי לחם ואני עדיין לא יודעת אם זה, אם אפשר לטגן עם ביצה ופירורי לחם, אולי אפשר גם בלי, אז אני אנסה גם וגם. ופה ירק טחון, מעט כוסברה, פטרוזיליה וסלרי. ממש כמה עלים מכל... זה רק בניסיון מולכם פעם ראשונה. טוב, נתחיל. אני מרכיבה מעט את הידיים. פותחת. על כף היד, מכניסה ירק, כפית של ירק, ומתחילה לסגור כמו קובה. עכשיו גם אם חסר, אני יכולה לקחת עוד קצת פירה, פשוט לסגור. זה הכל. פעם ראשונה, אני לא יודעת איך זה יצא, לוקחת סיכון. זו הקובה. בתפוח אדמה שמתי פלפל שחור, קוט פלפל שחור, מעט קורקום, מלח, וזה הכל למעשה, ביצה ופירורי לחם, כמו שאמרתי. בואו נלך לתגן את זה. נראה איך יצא הראשונה. אני טובלת בביצה. פירורי לחם. ומכניסה לשמן חם. המצלמה נופלת לי, אני אכוון אותה. אוקיי. שוב, מעט מרטיבת הידיים. תפוח אדמה. זה קצת מלחיץ כי אני לא יודעת איך זה יצא, ואני מולכם. הנה, סגרתי, גם בלי תוספת של... לא נורא גם עם הירק טיפה בחוץ. בואו ננסה אחת לטגן בלי פירורי לחם וביצה. אני עדיין לא יודעת עם מה להמשיך, אבל הפירורי לחם והביצה נראה בהחלט יותר טוב מה... עוד מעט להפוך. שוב. זה הולך להיות מעניין, כי אני עדיין לא אכלתי ולא טעמתי קציצה ממולאת בירק. אפשר לסגור ולעשות אותם ארוכות, כמו קבב. שוב נפל. אוקיי. עם
מהדביק, אני מרטיבה טיפ טיפה את הידיים. בואו נלך על קציצה מאורכת. זו הקציצה בלי הפירורי לחם וזו כן, תראו קצת הבדל. מקווה שרואים טוב. ניקח סכין, נחתוך. זה קצת מלחיץ אותי למען האמת, כי אני אוהבת לנסות ואז להראות לכם. ופה החלטתי שאני הולכת על הלא נודע. נגביר קצת את האש. כי בסך הכל התפוח אדמה מוכן, והבצל, הכל מוכן למעשה, רק צריך לקבל צוות זרוב יפה. ואני אמשיך אחר כך. תראו את ההבדל בין הפירורי לחם, זה עם הפירורי לחם בביצה וזה בלי. עוד דקה נפתח אותה, נראה איך יצא. נראה לי שהיא מוכנה. אוקיי, גם זו מוכנה. אפשר לתת לה קרינה. אפשר לתת לה כמובן צבע יותר זעום. עכשיו את העניין, בואו נתחיל. טוב, אמרנו שזו עם הביצה והפירורי לחם, וזו בלי. אני רוצה לחתוך לפניכם, לראות מה יצא, את האש אני אקבל, ונמשיך אחר כך. ניקח מגלל. לא צריך מגלל גם. בואו נראה מה יצא פה. אני עוד לא טעמתי כזה דבר, את האמת אני אומרת, אני גם לא מתכוננת לטעום, כן? אבל תסתכלו כמה יפה. בואו נפתח את זו בלי הקמח, בלי הפירורי לחם. יכול להיות שאפשר גם בתנור, אני לא ניסיתי, אבל זה רק בשביל להראות לכם
שלפעמים גם אם לא ניסיתי ואפשר ככה מולכם לעשות את הלא נודע, אז אני הלכתי על זה. אני שמחה שאתם פה. תודה רבה ותכינו. זה נראה לי טעים. עוד מעט הבן שלי יתעורר ויתאם. אז זהו, שיהיה יום טוב לכולם.